נסענו לירח דבש בצרפת, ראינו מכונית מדהימה, ולא ראיתי דבר כזה בארץ. פתאום ירד הסימון ואמר לו, הנה, זה הדבר שחיפשנו לעשות ביחד. גאיה זה יזמות שלי ושל ברטו, חברת שיווק של תוצרת חקלאית. לברטו זה היה חלום, אני פשוט פגשתי את הבן אדם הנכון בדרך. מדענים זה מפעל שמייצר את כל סוגי החליטות שאתה יכול לדמיין. הייתי נוסע עם קרטונים באוטובוס לחפש לקוחות בתל אביב. היינו באפס ניסיון וגם אפס כסף. קיבלנו את ברכת הבנק ויצאנו לדרך. מהרגע שנכנסנו שם, הרגשנו בבית. אפילו שעוד לא היינו לקוחות של הבנק. פעם ראשונה פנו אליי ואמרו לי, מה אתה צריך? אני בהחלט רואה בבנק שותף לדרך שלנו. הייתה בנו אמונה. כל עסק קטן מתחיל בחלום גדול. לאומי עד אליך. בעלי עסקים, אנחנו מגיעים עליכם לדבר עסקים, כי אתם מאמינים בחלום שלכם, ואנחנו מאמינים בכם. לתיום פגישה חייגו כוכבית 5522 או באתר לאומי. לאומי איתך.